כי נורא קל כשאתה קורא את כל העיתונים והארץ וידיעות אחרונות והכל, אז לגבש לך דעה שכלית והגיונית ומבוססת עובדות ומחקרים. ופה מה שקורה זה שהם מרגישים את זה. אני אופיר אדמוני, אני בת 19. גדלתי במושב נתיב השיירה במטה אשר. המשפחה שלי ספציפית מתימן, אבל רוב המושב זה פרסים. ועכשיו אני עושה שנת שירות במועצה אזורית אשכול. אנחנו גרים במושב מבטחים. כאילו בהתחלה, עוד לפני שהגענו לפה, היה סמינר. תוך כדי הסמינר התחלנו לשמוע מה זה האזור הזה בעצם. כאילו מה זה אשכול, מה זה עוטף עזה. תמיד היה נראה לי ממש רחוק, כאילו בקושי בארץ שלנו, כי באמת אני גם ממש רחוק מפה, זה היה נראה לי כמו מקום אחר. כשהגענו לפה עברנו ליד שדרות, כאילו ליד כל המקומות ששומעים בטלוויזיה שיש בהם את האזעקות. זה היה מוזר. או עכשיו שהיה את התקריטים שתפסו את המחבלים ליד צאלים. זה שהם הלכו 20 קילומטר בשטח המדינה, והקומונה פה היא בערך 10 קילומטר מהגדר, יכלו להגיע לקומונה ולחזור. ויש כאילו יישובים הרבה יותר קרובים מאיתנו, ויש בהם חניכים. אז כל דבר שאנחנו נלחצים ממנו, אז הם נלחצים הרבה יותר. כשהייתה מלחמת לבנון השנייה, אז הייתי בכיתה ב', וזה לא היה כיף, כאילו. היינו חודש במקלטים, אחרי זה החלטנו שאנחנו נוסעים למשפחה שגרה יותר רחוק, ואבא נשאר במושב לעזור, והנפילה שהייתה נורא קרובה למטה שלנו, של המשפחה. זה מטה בן 50 שנה. אני זוכר את השתילה שלו בתור ילד קטן, היה לי תפקיד להעביר שתילים לשוטלים. במשק הזה, בבוקר שהתחילה המלחמה, שפרצה המלחמה, הנפילות הראשונות שראיתי במלחמה זה היה, אנחנו בכניסה לבית, רואים את המרחק של 200 מטר נפילות ופטריות, וככה התעוררנו לתוך המלחמה. זה היה בשנייה, כאילו ממש בשנייה, אתם לא נשארים פה, זה היה באמת רצף של נפילות, זה היה מטורף, זה היה כל הזמן אזעקות, כל הזמן נפילות, כל הזמן שמעת מסביב, כל הזמן. יש אחרים שלא ילכו, ואני אשאר כן לתת כתף, זה לא יודע, זה כנראה שריטה, אני לא יודע להסביר. אבל זה ברור שנשארים, כאילו, אף אחד לא... כאילו, זה הבית, זה פשוט הבית, כאילו, לא... ייקח אותך, יראה לך איזה מבנה בטון, יגיד לך, זה הבית. לא, זה לא הבית, כאילו, הבית זה המעטפת הזאת, וזה וואחד בית. זה לא נעים שיורים לך על הבית, ולא נעים לראות חיילים בכניסה למושב. אני פשוט יכולה להבין איך הם מרגישים. כאילו, יש לי חניכה שפעם אחת יכולה להגיד לי מוות לכל הערבים, ופעם אחת שמישהו אחר יגיד לו מה הם בדיוק בני אדם כמונו. הם לא חוקרים את הנושא ובודקים מה זה התחיל. הם נוסעים עם החיילים באוטובוסים, והם שומעים מחברים שלהם שגרים בכרם שלום שהיה אזעקה בלילה, והם זוכרים את כל המבצעים שהיו, ויש להם מיגונית בכל מרחק של 20 מטר. שאלת בהתחלה מה שונה בחינוך ובמה שאנחנו באים להעביר פה לעומת מקומות אחרים. ואין הבדל, כי אני לא חושבת שצריך להיות הבדל, כי ילדים ונערים בגיל ההתבגרות כמו בכל מקום אחר.